חנוכה שמח. כתבה ריקי וקם. מסתובב סביבון בחדר את סיפור חג החנוכה בלספר. נס גדול היה פה, סביבוני אומר. יהודים מעטים נלחמנו, את היוונים הרבים ניצחנו. אור הנס, מאיר פנים ואבוקה, בחג החנוכה. אנטיוכוס היה שליט רע, שלט ביוונים ביד קרה, והוציא על היהודים גזרה ועוד גזרה. אסרו ללמוד תורה, אסרו לשמור שבת, אסרו ברית מילה לעוללים, ודרשו להשתחוות לאלילים. אך נס גדול היהו, כאשר הגיע מתתיהו, אבי המכבים, מתתיהו לא פחד מהיוונים הרבים. אמרו לו, אתה מתתיהו, הגדול מכולם, השתחווה אתה ראשון, ואחריך כל העם. מתתיהו סרב, גבו ליוונים סובב, וקרא לכל היהודים לא לפחד מהאויב. יהודים מעטים נלחמנו, את היוונים הרבים ניצחנו. אור הנס, מאיר פנים ואבוקה, בחג החנוכה. סביבוני מסתובב. כתבה ריקי זקן. סביבון אחד נחמד מסתובב ליד נרות החג. סובב לו, סובב, את חג החנוכה, סביבוני, אוהב. סביבון שובב, סב לו סב. הוא מוצא לו חנייה, ליד אסוף גניה. מהריח מסתחרר, ממשיך וממהר, להסתובב מהר במקום אחר.
נס גדול היה פה, לכולם סביבני מספר. סובב לו, סובב, את חג החנוכה, סביבוני, אוהב. מסתובב, ליד, כל אביבה מתוקה, סביבוני אוהב, את חג החנוכה. שמונה נרות בחנוכיה, כתבה ריקי זקן. בחנוכה נרות מאירים עם שירים את כל החדרים. השמש בראש החנוכיה ניצב, כל יום עוד נר נוסף אליו. יום ראשון, נר אחד ושמש, וכבר יש אור חדש. יום שני, שני נרות ושמש, והאור גדל ממש. יום שלישי, נר נוסף והרגשה שאור זורח פי שלושה. יום רביעי, ארבעה נרות צבעוניים, האור גדול על הפנים. יום חמישי, נר נוסיף עם שיר. יום שישי, שישה נרות, ממלאים ביתנו באורות. יום שביעי, עוד נר נוסף, והאור עולה ואף. וביום השמיני, נר אחרון חביב, אור חזק מדליק סביב. אור כפול שמונה שיספיק לכל השנה.
אור. כתבה ריקי זקן. יש אור של יום מיוחד, יש אור של חג. יש אור גדול, מנר קטן, מילים יוצאות לאור וקוראים אותן. יש אור על רעיון, יש אור כאשר מוצאים פתרון. יש אור בריחה רעננה, יש את אור הלבנה. ויש את האור שלכם זורח סביב ראשכם. כל ימות השנה יש אור בחיוך שלכם, אור בריקוד שלכם. יש אור זורח סביב ראשכם. יש את אור השמחה.